ברוכים הבאים לכולל אהבת ישראל, שבוע טוב, בעזרת השם. אנחנו היום עושים את השיעור לפרשת כי תצא. בעזרת השם אנחנו היום נקדיש את השיעור למספר אנשים, ובעזרת השם אם תוכלו גם כן להפיץ את השיעור לכולם. פרשת כי תצא בעברית השיעור היום, בעזרת השם אנחנו עושים את זה לעילוי נשמת ניסים בן רבי אברהם זיכרונו לברכה, למשפחת מויאל. הקדוש ברוך הוא בגן עדן ינחה את נשמתו, וכמובן רפואה שלמה לבנו היקר אליהו בן אביבה, בעזרת השם רפואה שלמה לפלורי בת רחל, בת שבע בת עזיזה, ענת בת זיזל, קרן בת אליזה, שולמית בת ציפורה, ברוך חי בן חיה מרים, רפואה שלמה ליצחק בן אלה, משה בן מרסל, אורי אור בן ענת, יחד עם כל חולי עמך ישראל, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותם לרפואה שלמה. אינה רפאנה להם, אינה רפאנה להם, אינה רפאנה להם, בעזרת השם. וכמובן אנחנו רוצים גם כן להקדיש את השיעור לעילוי נשמת אבי מורי ניסים בן פרחיה, אמי אמרתי רחל בת רוחמה, אחי מאיר אברהם ויעקב. ובעזרת השם אני רוצה גם להקדיש את השיעור הזה לחייל גולני החזק שעמד מול הטרוריסט המסריח הזה, טיבי. כל הכבוד לך, ככה צריך כל מדינת ישראל, חיילי צה"ל צריכים עכשיו לקחת את עם ישראל בידיים ולהציל אותם, כי זה מלחמת קודש כרגע. אנחנו רואים שבאמת כל העניינים של מה שקורה לנו היום בכלל במדינת ישראל, בעולם, זה צריך להתעורר עכשיו לתשובה בעזרת השם. אז כמו שאמרנו, נמשיך בעזרת השם פרשת כי תצא. אנחנו מחויבים עכשיו לצאת למלחמה. בפרשה כתוב כי תצא למלחמה לאויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידך ושבית שביו. אז פרשת כי תצא, אנחנו יודעים שזה באמת למעשה אחד מהפרשות השניות של חודש אלול, ו הפרשות האלה הם למעשה, יש לנו מספר פרשות שאנחנו מתמקדים עליהן בחודש אלול, זאת הפרשה השנייה. אז בפרשה הזאת יש 77 מצוות, שלמעשה הכי הרבה בכל הפרשות בתורה. יש בפרשה הזאת למעשה יותר מפרשת משפטים, שבפרשת משפטים יש 53 מצוות, ובפרשת קדושים 48 מצוות. אז כמה אנחנו יודעים שמשה רבנו עכשיו מלמד את עם ישראל ב-36 ימים האחרונים שלו את כל מה שקשור למצוות, 613 מצוות, וכרגע אומר להם כי תצא למלחמה על אויביך. כי דרך אגב זה כל יום אנחנו יוצאים למלחמה. אומר הזוהר הקדוש, תדעו לכם, כל הפרשה הזאת, כל העניין כי תצא למלחמה, זה למעשה יציאה יומיומית למלחמה ביצר הרע. וכמובן זה בן אדם שמגיע לעולם, תינוק או תינוקת, שיוצאים מרחם אמו, הם למעשה מתחילים את המלחמה בעולם הזה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, שתדע לך שאני יכול לתת לך מה שנקרא אותו, הוא נתנו השם אלוהיך בידך. אני יכול לתת לך לנצח אותו ושבית שביו, אתה יכול לקחת אותו בתור שבוי. דהיינו, אתה לא יכול לנצח אותו מבחוץ אלא מבפנים, ואז הוא איתך כי הוא שבוי שלך. תכף אנחנו ניכנס לכל העניינים האלה ונבין באמת מה קורה פה בכל הדברים האלה. פרשת כי תצא, כמו שאמרנו, קוראים אותה בחודש אלול, ואנחנו יודעים שהיא למעשה הפרשה שמתחילה לעשות לנו
את כל מה שאנחנו צריכים בתשובה שלמה. אנחנו רואים שכל העניין, תודה רבה לכל מי שצופים, בבקשה תעבירו את השיעור לכולם, נשמח מאוד אם תוכלו בעזרת השם להפיץ ולהגדיל תורה לכבוד ראש השנה. אז כמו שאמרנו, ברגע שאנחנו יוצאים מן העולם הזה, אנחנו נלחמים ביצר הרע. אומרת הגמרא במסכת סוכה, דרך אגב, שליצר הרע יש שבע שמות, והם למעשה ככה. אומר הקדוש ברוך הוא קורא לו רע, משה רבנו קורא לו ערל, דוד המלך קרא הוא תמה, שלמה המלך קרא הוא שונא, ישעיהו קרא הוא מכשול, יחזקאל קרא לו אבן, ויואל הנביא קרא לו צפוני. עוד נוסיף פה שזה גם באותו מסכת, במסכת סוכה נ"ב, רבי ישמעאל קורא לו מנובל. אז באמת יש פה שמונה שמות, אבל באמת כל העניינים האלה של כי תצא למלחמה, אנחנו עכשיו יוצאים נגד יצר הרע. ובאמת כתוב יצר לב האדם רע מנעוריו. דהיינו, כן, הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את האדם, כתוב ויצר, שתי יהודים, יצר הרע, יצר הטוב. ובאמת, שלמה המלך אומר דבר מאוד מאוד אדיר, שברגע שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם, הוא נתן לו את זכות הבחירה. הוא שם אותו, כמובן, אדם וחווה בגן עדן, מקדם, ונתן להם את כל מה שהם צריכים, ואמר להם לא לגוע רק בעץ אחד. אז לכן, אומר שלמה המלך בקהלת, טוב ילד מסכן וחכם ממלך זקן. זקן הוא כסיל אשר לא ידע להיזהר. אומר שלמה המלך, היצר הרע הוא מלך זקן וכסיל. ואומר, הוא נכנס באדם בלידתו. רק כשהתינוק נולד, הוא נכנס כבר יצר הרע. ואומר, אחר כך שלמה המלך, ליצר הטוב, הוא ילד מסכן וחכם, מתי? הוא נכנס אל הילד רק בבר מצווה. מיום אפס, שהוא היום הראשון של הלידה, דהיינו היום הראשון, עד 13, היצר הרע מאוד חזק. ב-13, בבר מצווה, כבר נכנס היצר הטוב. ואמרנו, כל יום כי הנה ראשי טובות, כל יום כי תצא למלחמה, כל יום יוצאים למלחמה על יצר הרע. וכמובן, אם אנחנו מסתכלים על האותיות האלה, אנחנו נבין גם את הקודש קודשים שאנחנו צריכים עכשיו באמת להתפלל ולבנות את המקדש מחדש. למה? אומרים ככה, אם תסתכל על המילים האלה, כי תצא למלחמה, זה ראשי תיבות כותל. אנחנו צריכים את הכותל, שאת בית המקדש שיבנה שוב, שרק בזכות הלימוד תורה, המצוות והמעשים הטובים שלנו, אנחנו יכולים באמת להצליח להילחם במלחמה ולנצח את זה. ואנחנו יודעים שבאמת אפילו יעקב אבינו ידע את זה. הוא אמר, יעקב אבינו מלמד אותנו כשהוא היה בהר המוריה, בסולם יעקב, הרי ידוע שאומר, ויער ויומר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. בראשית כ"ח, פסוק י"ז, יעקב אבינו למעשה מגלה לנו שזה באמת פתח לקבל את כל התפילות. אומר הזוהר הקדוש שכל התפילות שמתפללים בעולם מתנקזות אל הר הבית ומשם הן עולות לשמיים. ואומר הזוהר, מסביר, כי תצא למלחמה ראשי תיבות כותל. דהיינו, דרך אגב, שלמה המלך גם כן גילה לנו דבר אדיר על הכותל. כמו שאמרנו בעבר, נוסיף את זה פה, כתוב בשיר השירים, בפרק ב', פסוק ט', כתוב, דומה דודי לצבי או לעופר האיילים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרכים. דהיינו, שלמה המלך אומר, הכותל לעולם יעמוד. ותמיד הקדוש ברוך הוא מציץ מן החרכים. כשאנחנו הולכים להתפלל, הקדוש ברוך הוא השכינה שורה בכותל. הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי אותך בידו, אני יכול לתת לך את יצר הרע, מה שנקרא, ושבית שביו. תכף אנחנו נגיע למימד הפיזי של המלחמה, באמת לצאת למלחמה על האויבים.
אנחנו נבין באמת מה כל העניינים של שבית השביו וכי תצא למלחמה ועל אויביך, מי הם באמת האויבים וכדומה. אבל פה אומר רבי עקיבא, שתדע לך, שהקדוש ברוך הוא אומר, ייתן אותו בידינו. מה זה בידך? הרי ידוע שאנחנו עושים תפילין כל בוקר. אומר, ואהבת לרעך כמוך, אומר רבי עקיבא, תאהב את יצר הרע כמוך. כמו שאתה אוהב את עצמך להניח תפילין, אתה מניח את התפילין שלך על יד שמאל. שמאל שלך, כמובן, לפעמים זה ימין, לפעמים זה, אבל השמאל זה סמאל. הוא אומר, תדע לך, כך אתה נצח את סמאל, כך אתה יכול גם לנצח את האסלאם. זה אותם אותיות, סמאל, אסלאם, זה כולם אותו דבר. איך מנצחים אותם? רק עם תורה ומצוות. להילחם בהם, הם לא אכפת להם, אין להם, לא אפשר להילחם בן אדם שלא אכפת לו מן החיים. בן אדם שהורג את עצמו בפיצוצים, בן אדם שמתאבד, בן אדם שלא אכפת לו מכלום. מה אתה נלחם? אתה נלחם בכלום. אין לך שום מושג של למעשה שאתה נלחם בבן אדם. זה בן אדם שהוא לא בן אדם. פרא אדם הוא, ידו בכל ויד כל בו. רק על ידי תפילות, לימוד תורה ועבודת השם, אנחנו נזכה לקבל אותו. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו אותו בידה, מה שנקרא, בידך ייתן לך אותו. כתוב, ונתנו השם בידיך. ופה אנחנו רואים, כי תצא למלחמה על אויביך. אויביך זה ברבים, וידך זה ביחיד. דהיינו, הוא אומר, שתדע לך, גם רואים פה את הפתח מתחת למלחמה, לא למלחמה, למלחמה. ועל זה אמר גם כן, לפתח חצה, אנחנו יודעים שהבן אדם נולד, כל העניין של הלידה, מה כל העניין של הלידה? אמר, כמו שאמרנו, שבתחילה כבר כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן את יצר הרע ביציאה מן הרחם, כמו שאמרנו, גם הזוהר הקדוש אומר את זה. ואומר שאת העניין, כל העניין של היציאה הזאת, נכון? לפתח חטאת רובץ. מה זה לפתח חטאת רובץ? הוא אומר, כשאתה יוצא מרחם ממך, תסתכלו אחרי האותיות של רחם, יש את האותיות שטן. אחרי רש יש את השין, אחרי חטא, תת, ואחרי מם, נון. כבר השטן מחכה לך ביציאה. ובאמת, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אפשר לנצח את הסרטן, שהוא השטן? מה זה סרטן לדוגמה? זה מי ששר מן התורה, מאפשר את השטן שיכנס בו חז וחלילה. אומר הזוהר הקדוש, מה אמר הקדוש ברוך הוא? בראתי יצר הרע, אבל בראתי לו תבלין, שהוא תורה. דרך אגב, המילה כותל זה גם כוח תורה לחימה. איך נלחמים? אנחנו רואים שבאמת יש צבאות השם ויש צבאות ישראל. צבאות השם אלה הישיבות והאברכים והחרדים והרבנים והרבניות והתלמידות, בית יעקב וכל מה שקורה בכלל בלימוד תורה, אלה צבאות השם. הצבאות, צבא הגנה לישראל, ברוך השם, הם צריכים את זה, כי הידוע שרק בזכות התפילות מנצחים. כתוב על משה רבנו, כשהרים את ידו, נלחמו בעמלק, כשהוא הרים את היד, יהושע ניצח. שהוא לא הרים את הידיים, יהושע הפסיד. אנחנו רואים באמת, צריך להבין את התבונה הזאת. כמו כן, אנחנו רואים כי, אומרים פה, כי תצא למלחמה על אויביך, תסתכלו באותיות אוהליך, אלו מה שנקרא, מה טוב אוהליך יעקב, אלוהים. מה זה אוהליך? אלוהיך, אלוהים שלך, הקדוש ברוך הוא. בעניין של מה טוב הוא, אומר רק על ידי כך ניתן להתגבר על יצר הרע, באוהלו של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו למעשה מוגנים בהשגחה הפרטית שלו. וכמובן המילה תצא גם כן זה תורה, צדקה ואמונה. כשאתה רוצה לצאת ולהצליח נגד יצר הרע, אתה צריך להיות חלק מהתהליך הזה של היציאה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תצא, אם תתחיל, אני בא לעזור לך. אתה לא יכול לשבת ולחכות לנס. צא, קום. כתוב, תצא, תורה, צדקה, אמונה. בעניין הכותל, אני רק אזכיר פה, לפני שנתיים, אני לא טועה,
נפלה אבן מן, או 3 שנים, נפלה אבן מן הכותל, אם אתם זוכרים, רצו אנשים לעשות עזרה של רפורמים, נניח תפילין שם, ולעשות חלק שלהם, אלוהים ישמור תועבת העולם, ובאמת נפלה שם אבן, בדיוק בעשרה בטבת, בסוף הצום נפלה האבן, בול עלי, האמת, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא רצה רק לתת להם אזהרה, הוא לא רצה חזרה לפגוע בהם, זה מה שאתם עושים לא בסדר, תראו ממה קורה פה. כתוב בחבקוק, דבר אדיר, כתוב ככה, יש בכותל אבן של עבודה זרה שתקע ירבעם בן נבט, המלך הרשע, דרך אגב, פה אנחנו רואים גם כן את הרמז לנפתלי בנט, בנט זה נבט, למעשה הוא עכשיו תוקע אבן, בכל עם ישראל, הולך עם הערבים, נותן להם מה שהם רוצים, חוצפה וביזיון וזדון. אבל שתדעו לכם, זה כבר כתוב בתורה. זה לא משהו שאנחנו צריכים לפחד ממנו. אדרבה, צריך לשמוח. אומר הנביא חבקוק, שתדעו לכם, הוא מסביר את זה, שכשהאבן טיפול, מתחילה הגאולה. כתוב שירבעם בן נבט, המלך הרשע, ודרך אגב, הוא פיצל את העם ישראל, וכך הלכו לאיבוד 12 השבטי, 10 השבטים, ונשארו רק 2. כולנו היום משני שבטים, י' ב', מה זה י' ב'? יהודה בנימין. כולנו מיהודה בנימין, כל 10 השבטים האלה נעלמו. אומרת הגמרא, הם נמצאים במקום שנקרא נחל הסימבטיון. מצאו את הנחל הזה, בגמרא כתוב שזה נחל שזורמים בו אבנים. כל השבוע, בלי מים, רק אבנים, ובשבת מים זורם. מצאו את זה, אחרי הודו, דבר אדיר. אז אומר ככה, הנביא חבקוק אומר דבר מאוד מאוד אדיר. אומר, הדבר זועק לשמיים, כשטיפול האבן זוהי זעקה לשמיים, על העוול הגדול שנעשה. חבקוק כותב בפרק ב', פסוק י' א', כי אבן מקיר תזעק, וכפייס מעץ יעננה, אוי בונה ירדמים וכונן קריה בעבלה. הוא אומר, בגלל כל הפשעים שעושים בירושלים, האבן הזאת נפלה. הוא אומר, שתדע לך, אבן מקיר תזעק על חילול הכותל, על ירושלים, קריה נאמנה. הידוע של ירושלים, יש הרבה שמות, 70 שמות. אחד מהם זה קריה. ובאמת, אנחנו רואים שהמילה נתן, שבאה מהמילה הוא נתנו, היא 500. מה זה נתן בגימטריה? נון תף נון. נון זה 50, שניים כאלה, 100, תף זה 400. 500 גימטריה. כנגד המילה שר, אומר הזוהר הקדוש, ברגע שאתה יוצא למלחמה, ובאמת, אתה עם הקדוש ברוך הוא, אני כבר למעלה מביס את השר של אותה מדינה. לכל מדינה יש שר, לכל אויב יש שר. ואנחנו באמת, ברגע שיוצאים, הקדוש ברוך הוא כבר מבטל את השר, ואנחנו יכולים לנצח את אותה מדינה. ובאמת כך קרה לנו הרבה פעמים. אומר הזוהר הקדוש, לפי שניתן לנצח למטה, כך אנחנו יכולים לנצח למעלה. וזה מה שמשה רבנו עשה. הוא היה נלחם בשר של העמלק, ורק ככה יהושע ניצח. אז משה התפלל השם. בגלל זה יש פה את המצווה האחרונה בפרשה שלנו, זה מחה זכר העמלק. צריך ללמד כל העמלקים, כל העמלקים בישראל היום, כל האלה הנוצרים שנלחמים, והשמאלנים, וכל הערבים, אלה חלק מהעמלק. כתוב שיש עכשיו 5 סוגי עמלק בארץ ישראל, שזה מערב רב, שזה ערבים, מוסלמים, נוצרים, שמאלנים, מעמידי פנים, אלה הערב רב של ישראל של היום. אומר תורת הקבלה שכל המלחמות מול האויב הזה הם רק תמיד לביטוי למלחמות האמיתיות שמתנהלות בכל אחד ואחד מאיתנו. אז כמו שאמרנו שאנחנו קמים בכל יום לצאת למלחמה, אנחנו צריכים להבין שבאמת כשמתעוררים במיוחד עכשיו בימי הסליחות להתפלל לקדוש ברוך הוא ולבקש סליחה ולבקש את כל מה שאנחנו רוצים, זה הימים שהקדוש ברוך הוא נמצא בשדה, כמו שאמרנו, בשדה 40 יום, יותר קרוב זה בעשרה ימי תשובה, אבל כבר עכשיו מתכוננים למה שנקרא
קבלת עול מלכות ומשפט. הרי ידוע שהחטא הראשון של האדם שהיה בעולם זה היה באלף בתשרי. אדם הראשון וחווה חטאו באלף בתשרי, ובגלל זה כל העולם נענש. ובאמת אנחנו עכשיו מגיעים לבראשית. מה זה בראשית? אלף בתשרי. ומשם אנחנו מתחילים את התשובה היותר גדולה מה-30 יום של אלול. וכאמת אנחנו יודעים שכל העניין הזה של המלחמה זה באמת שאם בן אדם קם בבוקר ושני המילים הראשונות שאומר מודה אני או מודה אני, מה זה אני? אני זה אלוהים, נשמה ועשרת הדיברות שהיינו התורה. ברגע שאנחנו יחד עם כל מיוחדים בשלושת ה, מה שנקרא הרוחניות הזאת של החלק מהחמש חלקים של הנשמה שלנו, שזה הנפש, רוח ונשמה, זה מודה אני. וברגע ככה שלושתה משתלבים ואתה יכול לקום ואת יכולה לקום, ובאמת להתחיל את היום בברכות, נטילת ידיים, כל מה שקשור, לקדש את עצמך ואת עצמך בבוקר, מה שנקרא. אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, אמרנו, וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה. אז פה יש המון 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 הסברים מאוד מאוד יפים. קודם כל צריך להבין מה זה האשת יפת תואר, ולא אישה. כתוב אשת, ולא כתוב אישה, ולא כתוב בחורה. זה לא העניין. אומרים ככה, זוהר הקדוש, וזה גם כן בשמו של רבי חיים עטר, אור החיים הקדוש, אומר, אשת יפת תואר, מי היא? זאת הנשמה. כי אתה יוצא למלחמה, כשאתה נולד לעולם, או כשאת נולדת לעולם, הקדוש ברוך הוא שולח אשת יפת תואר, שהיא כבר אשתך. זאת היא הנשמה שלך, שיוצאת איתך. ותשאיר אותה יפת תואר. אלוהים, נשמה שבראת בי טהורה היא. אומר רבי חיים בן עטר, על זה נאמר אשת ולא אישה. יפת תואר זו הנשמה שבאה לגופנו ואנו מחויבים לחשוק בה. צריך ממש לחשוק בנשמה שלנו. כי הרי ידוע, כן, אנחנו מתחתנים, לצערנו לפעמים מתגרשים, אז מה, הלכה אישה? לא אומר הזוהר, האישה שלך באמת זאת הנשמה שאתה לוקח אותה איתך בחזרה לגן עדן. כשאתה נשוי עם אישה, לא מחויב שהאישה הזאת תבוא איתך לגן עדן. תלוי במעשים שלה, תלוי ברמה שלה, תלוי במעשים שלך, תלוי ברמה שלך. אבל האישה שלך למעשה, גם דרך אגב, אנחנו, כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה, זכר ונקבה ברא אותם, ויקרא להם אדם. אבל כולנו, יש גלגולים שאנחנו בתור זכרים, יש גלגולים שאנחנו בתור נקבות. אבל הנשמה זו אותה נשמה שהיא למעשה אשת החיל שלנו, היא אשת יפת תואר. הוא אומר שתדע לך שאנחנו מדברים פה במלחמה פיזית, זה לא מלחמה רגילה כמו היום. כשאז היו יוצאים למלחמות, שהייתו מה שנקרא מלחמת חובה, היו צדיקים, צדיקים, גמורים, גמורים היו יוצאים למלחמות. מי שהיה לרגע פוחד בגלל שהיה לו חטא שלא יחזור, לא היה יוצא. ואחרי זה אנחנו אומרים שכל הצדיקים שהיוצאים למלחמות, המון מלחמות בתורה, אף אחד לא נפצע. על אחת כמה וכמה נהרג, כולם חזרו שלמים ובריאים, היו צדיקים גמורים, היו רוצים להילחם, ובזכות המצוות שלהם והיראת שמיים, אלה היו הכלים שלהם. היו שמים תפילין וציצית, והגויים היו רואים ומפחדים, והם היו עושים בהם שמות רק בזכות זה. זה לא כמו היום שחז וחלילה, לא להפחיד ולא למעט, אבל פעם היו רק צדיקים יוצאים למלחמות. היום אנחנו יש לנו הרבה הרוגים והרבה פצועים. למה? כי הם לא מוגנים על ידי התורה. אומר שתדע לך, הזוהר הקדוש אומר, מה זה אשת יפת תואר? אומר שהיו צדיקים, היו יוצאים למלחמה, והם היו מאוד מאוד קדושים, ופתאום הם ראו איזה גויה. זה במרחב הפיזי של המציאה של אותה אישה אשת,
פה אומר הזוהר, שתדע לך, כן, זאת מצב יכולה להיות אשת איש של גוי. אבל הצדיק רואה בה איזה ניצוץ קדושה שהוא רוצה להביא לעם ישראל. ואנחנו רואים, יש דוגמאות כאלה בתורה מספר פעמים. היו צדיקים גמורים יוצאים למלחמה, והייתה להם ראיית נשמות. כמו שלדוגמה, אריזל הקדוש, היה מסתכל, בן אדם רואה את כל הנשמות שהיו לו. והיה עושה לו תיקונים, או היה עושה לה תיקונים, אומר, מה צריך לתקן? הצדיקים האלה היו יוצאים למלחמה. לדוגמה, אם אנחנו נסתכל, אברהם אבינו, מה הוא ראה? הוא ראה את בנות לוט. למה הציל את לוט? הוא ראה את שני בנות לוט, כתוב שהם שם נמצאות, הוא כבר ראה מה יש, מה המציאה בתוכם. ושמהם תבוא רות המואביה, הם מלכות, ותבוא נעמה, שהיא למעשה אשת שלמה, אשת בנו, רחבעם, סליחה. אומרים שאנחנו באמת, הצדיקים הגמורים היו רואים את הנשמות שבתוך הגויות. לדוגמה, אברהם גם כן ראה את שרי, שרי שהייתה אחות של לוט, הוא לקח אותה, והוא ידע שהיא באמת אישה קדושה ונשמה טהורה, והוא גייר אותה. אותו דבר רבקה, שאברהם שלח את אליעזר למצוא אישה ליצחק, מה אליעזר ראה? אברהם אמר לו, תלך רק למקום הזה. הוא ידע שיש במקום שזה נשמה אחת מאוד מאוד קדושה. אליעזר, דרך אגב, הוא היה הנכד של נמרוד. וכשאברהם ונמרוד עשו התערבות, שהוא רצה לזרוק אותו לכבשן האש, אמר לו, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא מציל אותי, אתה צריך להתגייר, נמרוד. אם לא, אני מתגייר, אני מת, הלך. אבל אם לא, אתה תתגייר. אמר לו, כן, אני מסכים. באמת אברהם יצא, כתוב, אחד בעולמי, הקדוש ברוך הוא אמר, אני אחד בעולמי, והוא אחד בעולמי, ואציל אותו. המלאכים רצו להציל את אברהם, אבל בקיצור, יצא אברהם, נמרוד לא רצה, אומר לו, קח את הבן שלי, אליעזר, שלך הוא תעשה בו, תלמד אותו, ובאמת אליעזר היה אחד כל כך צדיק, שהלך לגן עדן, הוא אחד מהעשרה שעלו לגן עדן חיים. וכשהוא ראה את רבקה, הוא אומר, הייתה לו כבר את הראייה של אברהם. ובאמת כך ראה את זה אברהם, גם בתוך הבית לבן, בית בתואל, שהייתה מה שנקרא ביתו של בתואל. בתואל, דרך אגב, זה סדאם חוסיין, שהיה בועל כל בתולה. כל הרבה הרבה ערבים, יימח שמם ושם זכרם, המלאכים שלהם היו עושים שמות בכל, לוקחים את הבתולה של כל חתונה לפני בעלה, אונסים אותה. כך היה בתואל. ובאמת אנחנו רואים שגם יהושע בן נון, כשהוא כבש את ארץ ישראל, הייתה אישה שהייתה רחב הזונה, והיא הייתה יפהפייה, והיא הייתה כל כך בעלת תשובה, שהיא אמרה למרגלים, שזה למעשה אליעזר ופנחס, כלב ופנחס, היא אמרה להם, אני יודעת את אדוני, תצילו אותי, אני אחביא אתכם ואני אציל אתכם. ותצילו את משפחתי. וכך היה. רחב עשתה תשובה, יהושע התחתן איתה. נולדו לה 8 נביאים. מצאצאיה ויהושע. תשובה אמיתית. וגם כהנים. רות, כמו שאמרנו, רות למעשה, שתדעו לכם, רות ובועז הם גלגול של יהודה ותמר. למה יהודה זכה למלכות? הרי ידוע, מכל השבטים, רק יהודה זכה למלכות. לא הלוי, שזה משפחת הכהונה, ולא ראובן היה הבכור, ולא יוסף בן הזקונים. מה זה בן זקונים? היה לו חוכמה של זקנים. יעקב ראה את החוכמה הזאת. כולם חשבו שהוא נער, אבל יעקב אמר, לא, בן זקונים. יהודה הוא היחידי שלקח אחריות מכל האחים. שרצו להרוג את יוסף, הוא אמר, לא. הוא אומר, תגידו, אתם מוכנים לעמוד מול אבא ולהסתכל לו בפנים ולהגיד לו, אנחנו הרגנו אותו בגלל חילול מסוים, בגלל שהוא עשה ככה וככה? לא. הם בכלל שלחו את הכותונת למישהו אחר, לא איתם. אמר להם, אין לכם פנים לעמוד מול אבא, אין לכם את היכולת להביא גזר מוות על יוסף.
וכך היה לקח אחריות. גם עם תמר, שאמר צדקה ממני. זהו מלך. מלך שלוקח אחריות, זה מלך. יהושע היה המצביא, כל כך חזק, הוא לקח אחריות. הוא נלחם למען משה. זכה להיות מחליפו של משה. שאול המלך לא זכה להמשיך בכהונה של מלכות. למה? לא לקח אחריות. היה החטא שלו שהוא לא הרג את אגג ואת כל העמלקים האלה. וכששמואל הנביא שואל אותו, מה עשית? הוא אומר לו, העם. פחדתי מהעם. הוא אומר לו, אתה לא מלך יותר. דוד תמיד נלחם, לא פחד מכלום. מלוכה. מלוכה זה אחריות. יהודה, על זה נאמר, יהודה בקודשו ישראל ממשלותיו. מה זה יהודה בקודשו ישראל ממשלותיו? בגלל האחריות שלקח, הוא תמיד יהיה מקודש, והוא תמיד יהיה בממשלות ישראל. מכאן אנחנו רואים גם את המכבים שבאו מיהודה, הכל הכל מיהודה. דוד המלך זה יהודה. מה זה יהודה? יוד ה' וו ה' וד' דוד. בגימטריה 30, דוד המלך נהיה מלך כשהוא היה בן 30. אנחנו ממשיכים פה ואומר הזוהר הקדוש, תדעו לכם, וגם נעמה, כמו שהזכרנו, מאלה נשמות קדושים יוצאים. בועז, דרך אגב, שהוא היה אלמן והוא עשה את מצוות יבום, הוא נשא את רות ובאותו לילה הוא נפטר. אבל באותה לילה גם כן נולד להם מה שנקרא מלכות דוד, מהסבא, אבא, בן, עד משיח בן דוד. שלום עליכם, אדון מרדכי ביטון, מוקי חברי יקר, תודה לכולכם שאתם צופים. אז אומרים ככה, זוהר הקדוש, מה זה האשת יפת תואר? זה באמת, זה הנשמה שלנו. אבל במקרה, חס וחלילה, גם אנחנו צריכים להבין את כל העניין של אשת יפת תואר. אנחנו בגלות, יש הרבה ישראלים, לא עלינו ולצערנו, שלפעמים מתאהבים באיזה גויה. ובגלל יופי החיצוני וכדומה. הקדוש ברוך הוא תשמע, אין בעיה, אני יודע, אני יצרתי אותך, אבל תגיירו אותה כלכה וכדין. מה הוא אומר? אומר פה התורה, אתם צריכים להביא אותה קודם כל. אתה חשקת בה, למה חשקת בה? בגלל יופייה. נכון, ראית, אתה עכשיו ניצחת במלחמה, יש לך גאווה, כל הכבוד. אומרת הגמרא שדרך אפילו, בגלל שהם היו כל כך צדיקים, ובגלל שהם נצאו ועשו והם רצו להביא את הנשמה הקדושה הזאת, כי הצדקים ראו מה הניצוץ בתוך אותה אישה יפת תואר. הוא אומר שהם רצו להביא אותה בגלל הילדים שיבואו ממנה. אבל לפעמים היו טועים. אומר שבגמרא מותר להם פעם אחת ביאה, אפילו כי הוא חשק בה. אבל אם הוא רוצה באמת להתחתן איתה וזה, הוא צריך לעשות דברים מסוימים. כתוב בתורה, אלוהים ישמור, אם אנחנו נבין את הגודל הזה, רק צדיקים גמורים יכולים לעשות דברים כאלה. הוא אומר שתדע לך, אתה צריך להביא אותה אל תוך ביתך. אתה לא יכול להחביא אותה באיזשהו מלון, או באיזשהו מחסן, או באיזה אוהל. אתה צריך להביא אותה בבית, שים אותה באמצע הבית, שכולם יראו אותה. גם אשתך, גם הילדים, גם השכנים, גם האורחים. אתה צריך לגלח את ראשה. זה כל העניינים הפיזיים עכשיו, כן? לגלח אותה, שלא תעשה ציפורניים. הגויות היו עושים ציפורניים. כל העניין של הלק, מה זה לק? לק זה לא קדוש. הגויות היו עושות הכל ליפות את עצמם מבחוץ, בפנים אין כלום. אז הם עושים הכל ממש רק בשביל תאווה, ולא בשביל אהבת אמת. והיו לובשות סמלות יפות, והיו עושות, וזה אומר, אתה מוציא ממנה את כל הדברים האלה. עושה אותה הכי מכוערת שיכולה להיות. אתה מסתכל עליה ככה, יושבת, מגולחת ראש באמצע הבית שלך. אשתך מסתכלת עליה ועליך. הילדים שלך מסתכלים עליה ועליך. השכנים, הדודים, הרבנים, כולם, מה עשית? מה, זה באמת זאתי ככה הבאת לפה? מה, חסר בנות מישראל? אומר שדע לך, וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה. אותה נשמה צריכה לבכות לקדוש ברוך הוא, אבא שלה, אמה זאת השכינה, התורה הקדושה, כנסת ישראל. במרחב הפיזי
היא צריכה לבכות באמת שעוזבת את המשפחה שלה, את הגויים ואת הכל. כי ברגע שאתה הולך לגייר אותה, כתוב פה שהיא צריכה לחכות 30 יום. אומרת הגמרא שתדע לך, זה לא 30 יום. דרך אגב, ירח, המילה ירח זה מהמילה ירח, שהוא מתחדש, אנחנו יודעים, 30 יום. מאלף עד מה שנקרא כפתת, הוא עולה מאלף עד 15 תדוו מלאה הלבנה, הירח מלא, ויורד שוב מתדוו ועד כפתת, ושוב מתחדש. ככה ירח זה ירח, 30 יום. למעשה באמת, כל העניין של הירח זה ללמדנו על תשובה. והקדוש ברוך הוא פה אומר, אתה צריך להתלף פחות 30 יום. מסתכל עליה ככה כל יום ולראות, וואה, מה עשיתי? ולהתחרט למעשה. אבל בוא נגיד, וכן רצית אותה. הגמרא אומרת לך, אתה חייב לחכות 90 יום. למה 90 יום? מפה באים הרבה הלכות. לדוגמה, אם אתה רוצה להתחתן עם מישהי שהיא גרושה, אנחנו פה בפרשה נדש, ואנחנו נראה ב-77 המצוות שהקדוש הוא נותן לנו פה, אסור לך, מי שיתגרש מאשתו, אסור לחזור אליו ולהתחתן איתה. אבל אם מישהו אחר רוצה להתחתן איתה, הוא חייב לחכות מינימום 90 יום, לראות שהיא לא בהיריון. כי אם היא בהיריון מבעלה, והיא רק עזבה אותו עכשיו, התינוק לא שלך, צריך לחכות 90 יום. כך עם אותו פה, אפילו שכתוב ירח, אומרת הגמרא, מינימום 90 יום, ורק אז תביא אותה אליך, ובעלתה, תהיה בעלה, לא ממניין בעילה של יחסי מין עדיין, תהיה בעלה, ובאמת, והייתה לך לאישה, רק אז יכולה להיות לאישה. אבל שתדע לך, שאם עשית את כל זה, אומרת התורה, ואם היה ולא חפצת בה, ושילחת לנפשה, אומרת, תדע לך, כמובן, בגלל שחשקת בה, היית גיבור, מנצח, איגו גדול, ראית אישה יפה, נדלקת. יש סיפור טוב שמספרים חברי היקר בארץ. היה בחור ישראלי, סיפור אמיתי, דרך אגב, אני מכיר את זה ממש מקרוב. היה בחור ישראלי שהתאהב, הייתה איזה תיירת מאנגליה, התאהב בה יפהפיה, בלונדינית, הוא היה כזה מאוהב בה, לא הייתה יהודיה, והיא לא רצתה להתגייר. והוא כל כך אהב אותה, ואמרה לו, הוא הייתה מאוד עשירה דרך אגב, ואבא שלה היה אחד מהאנשים הכי עשירים בלונדון. אז הוא כבר תכנן חתונה בלונדון, זה הולך להיות באיזה כנסייה ביום ראשון. אז החבר שלו, עכשיו הוא בחור משפחה מסורתית, בחור טוב, חברים שלו דתיים, הוא היה דתי גם כן, משום מה נפל מן הדרך. איך אומרים, כתוב באנגלית, אומרים, fell in love. fell זה ליפול. אהבה היא מעברת לפעמים. בקיצור, החבר שלו אמרו, תשמע, לפני שאתה נוסע לאנגליה, בוא נעשה לך איזה מסיבה ככה, מסיבת רווקים כמו שצריך, פחות שתצא מאיתנו ככה בשמחה וזה, תל אביב, ניסע סוף שבוע. הוא אומר, יאללה, בואו נעשה. לקחו אותו חבר'ה, סחרו איזה מה שנקרא Airbnb, ככה איזה בית טוב. וזה היה בדירה בבניין. ויאללה, שיקרו אותו ככה כל הלילה, יצאו לברים, שיקרו וזה, הגיעו לדירה, עכשיו בואו אנחנו לדירה, יש איזה משהו מחכה לך שם. בקיצור, מאון לאון, הכניסו אותו לדירה, נעלו עליו את הדירה, לקחו לו את הטלפון, לקחו לו מפתחות, לקחו לו הכל. אומרים לו, אתה לא נוסע לאנגליה, אין כזה דבר. אנחנו לא נותנים לך להתחתן עם גויה. דופק על הדלת, צועק, מרביץ. זה היה ביום חמישי בלילה. צועק, לא. אומרים לו, תשמע, יש שם תפילין, יש סידור, יש אוכל לשבת, יש כל מה שאתה צריך. אתה לא יוצא מפה, אין, אתה לא נוסע לאנגליה. צועק, כלום. אחרי כמה שעות נרגע, נרדם. שוב, בבוקר, יום שישי, דופק, כלום. הם לקחו את החדר מלידו, צמוד. לא מוציאים אותו. עזבו אותו ככה. אומרים, אנחנו הולכים לבית כנסת, תישאר פה, תתפלל, יש לך זה. בקיצור, הוא שבת שלמה, יום ראשון מגיע, כבר פספס את הטיסה שלו לאנגליה, זה
היה אמור להיות החתונה שלו, היה צריך לצאת מוצא שבת, צריך להגיע שם יום ראשון, ובאמת לא הגיע. אחרי יום ראשון שחררו אותו, כלל אותם, זה וזה, תן לי את הטלפון שלך. כך, חבר שלו נותן לו את הטלפון, הוא מתקשר לחברה שלו, שאמורה להיות אשתו. והיא אומרת לו, מה קרה? חשבתי שנערקת, אתה, מה זה? מה, איך לא הגעת? כולם פה, היו פה כמעט 500 אנשים, אבא שלי עשה פה המון המון כסף, הזמין את כל החברים העשירים שלו, איפה אתה? מה עשית? סיפר לה מה שהחברים עשו לו. מה היא אומרת לו? עכשיו אני מבינה מה אבא שלי תמיד אמר, שהיטלר היה צריך לגמור את כולכם בשואה, לא להשאיר אחד מכם. זאת היא הלכת להיות אשתו. הוא שמע את זה, אמר לה, מה? אמרת לו, כן, אתם היהודים צריכים למחות מן העולם. איך אהבתי אותך, אני לא מבינה. עכשיו אני מבינה מה אבא שלי אומר. היטלר היה צריך להרוג את כולכם. תרק לה את הטלפון, כמובן עם כללות יפות. התחיל לפקוט לחברים שלו, אמרו, תודה רבה, הצלתם אותי. הבן אדם הזה, דרך אגב, בעל תשובה, יש לו 4 ילדים, קדוש, ממש, זה מה שנקרא, שעשה לך, קנה לך חבר. הקניין זה לא בכסף. קנה מהמילה קנה סוף. דרך התורה אתה יכול להציל חבר. ובאמת ככה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא פה אומר, אם אתה, יש לך איזה גויה, ואתה רוצה, אחרי שהבאת אותה ועשית הכל, אתה לא מעוניין בה. הוא אומר, ושלחת לנפשה. יענו, בגלל שאתה עכשיו, כל העניין זה הנפש. זה לא הגוף, וזה לא זה. אתה הבאת אותה בגלל שחשבת שיש לה נפש טובה, שיכולה להיות יהודיה טובה, שיהיו לה נציצות, אבל טעית. הוא אומר לו, תדע לך, לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. אתה לא יכול למכור אותה, לעשות מנה רווח. אתה לא יכול לתת, לעשות מנה כל מיני, ואסור לך לענותה, אסור לך לענות אותה. למה? כי עינית את נפשה כבר. כל התהליך הזה, זה לא פשוט. ידוע שאפילו נעמי, 3 פעמים דחפה את רות שלא לעשות את זה. ממנה למדנו את הכל. ופה אנחנו רואים, כי תהיינה לאיש 2 נשים, אחת אהובה ואחת צנועה. הרי ידוע פה, זה שוב בעניין האשת יפת תואר. ברגע שיש לך 2 נשים, זה רק עניין של זמן שאחת מהן תהיה צנועה. לפעמים זאת האישה שהתחתנת, היהודיה, לפעמים זאת גויה שגיירת והתחתנת. הוא אומר שתדע לך, כל הסיפור של העניין של אישה שהיא אהובה ואישה שהיא סנויה, זה קרה אפילו לדוד המלך. הרי ידוע שלמלכים מותר להינשא עם 18 נשים. דוד המלך היו לו 8 נשים ו10 פילגשים. ואחת מהם, דוד המלך גם כן הוא ראה אישה יפה בשביה, אשת יפת תואר. וזאת אותה אישה, דוד המלך, הוא ראה בה שהיא מאוד מאוד טובה ויכולה להיות ניצוץ והוא טעה. אותה אישה קראו לה מעכה. מעכה הייתה הבת של מלך קשור. כשדוד המלך ניצח את מלך קשור, הרי ידוע שמלך מנצח, אותה כל הורגים את הגברים, לוקחים את הנשים ואת הילדים והם הופכים להיות עבדים, מה שנקרא. אותה אישה הייתה יפהפייה, מעכה שמה, והיא למעשה אמרה, אני לא רוצה להיות איזה, מה שנקרא, משרתת, אני רוצה להיות עם המלך. ובאמת, היא הביאה את עצמה עד שיראה אותה דוד המלך, והיא חשק בה. דוד המלך חשק בה, ולקח אותה לאישה. מעכה לא התגיירה כמו כדת וכדין. הרי כל המלכים הם מגיירים, זה לא שחס וחלילה תגיד שאברהם לקח את הגר בלי גיור, או יעקב לקח את רחל לאה בלהה וזלפה בלי גיור, או רבקה בלי גיור. כולם היו מגיירים את הנשים שלהם. ודוד המלך לקח את מעכה, והיא לא התגיירה באמת. ונולד לה 2 ילדים, נולדו לה בן ובת, אבשלום ותמר.
וידוע שאבשלום זה אחד מהילדים שהוא בן סורר ומורה. הוא רצה להרוג את אביו, דוד. ומי זאת איתמר? תמר, מסכנה, היה אח של האמנון, שהוא היה חצי אח מאם אחרת. והוא עשה מה שעשה איתה, למעשה אנס אותה. אנחנו רואים שבן אדם שהוא לוקח גויה שלא מתגיירת כדת וכדין, גויות, יש הרבה הרבה גויות מאוד מאוד קדושות והרבה הרבה גויים מאוד מאוד קדושים, תכף נראה. אבל ברגע שמתגיירות לא כדת וכדין, לא כמו היום לדוגמה רואים עכשיו עם הממשלת זדון הזאת, שמגיירים לפי רפורמים וכל השטויות האלה. אנחנו כבר בעם ישראל היום, אלוהים ישמור, מי שלא יודע, כמעט חצי ממדינת ישראל גויים, בין הנוצרים לרוסים לערבים לכל אלה, מלא מלא גויים גויות, כל הגויות שבאו מרוסיה התחתנו, כל הילדים שלהם בכלל, אלוהים ישמור, כל הילדים גויים. אומר אישה שמתגיירת לשם שמיים, קדושה תבוא ממנה. ראינו, אמרנו, דיברנו על הנשים האלה, בנות לוט, שמהם יצאו מי? רות ונעמה, רחב, רבקה, שרה. ארבע אמהות שלנו, כיפת ברזל, בלהה, רחל, זלפה, לאה. אלה קדושות. דוד המלך לקח את אותה אישה, שלא התגיירה, מעכה, שהייתה נסיכה, בת מלך קשור. אלוהים ישמור מה יצא ממנה. אבל אומרים חכמי הזוהר הקדוש, למעשה, מה זה בן סורר ומורה? דוד, הוא למעשה נחשב גם בן סורר ומורה, הוא לא הקשיב להורים שלו. ישי, אביו ואימו, ניצבת בת עדאל, אמרו לו, אל תתחתן איתה. והוא התחתן, לא הקשיב להורים שלו. הוא היה בן סורר ומורה, וממנו יצא לו בן סורר ומורה. הרי ידוע בתורה יש עוד בן סורר ומורה, שגם אותו הרגו. הרי את אבשלום, דוד המלך כל כך כאב לו, אמר לשר הצבא ולאחיין שלו, יואב ולאבנר, אל תהרגו את הבן שלי, לא יעשה תשובה וזה. אבל כמובן, הוא נהרג בעשר כידונות כנגד העשר הפעמים שהוא, מה שהוא עשה, למעשה הוא פגע בעשר הדיברות. וגם אומרים שהוא שכב עם עשר פילגשים של אביו, הוא פגע בעם ישראל, פגע בסנהדרין, פגע בכולם. הקדוש ברוך הוא בשערו נתלה על העץ, כי הוא אומר, היה לו גאווה של שיער יפה, ובשיער שילם מידה כנגד מידה. היה עוד איזה ילד אחד, שהוא היה בן סורר ומורה. הרי ידוע שהייתה אישה בשם שלומית בת דברי. שלומית בת דברי, דרך אגב, היא היהודיה היחידה, יהודיה, אני אומר, עברייה, שהייתה במצרים. בעלה היה דתן, היו שני רשעים, דתן ואבירם. דתן היה בעלה של שלומית בת דברי. דבש ראשי תיבות, הייתה מדברת עם כולם, שלום. הנוגס, שהוא היה איש מצרי, התאהב בה, בגלל שהייתה מדברת איתו הרבה, נדלק עליה, מה שנקרא. ושכב עם עבר, והוא למעשה, כשהיה, כשכתוב שמשה רבנו ראה איש מצרי מכה איש עברי, זה אותו דתן, הוא היה מכה אותו, הנוגס שלו היה מכה דתן, כי הוא רצה להרוג אותו, לקחת את אשתו, אבל הוא שכב איתה, דרך אגב זאת היחידה בהיסטוריה של מצרים ששכבה עם מצרי, מהעברים, ונולד להם בן, קוראים לו הבן המגדף, הוא למעשה אותו אחד שקילל את השם, ומשה רבנו לא יודע מה לעשות איתו. ואמר, תסכלו באבנים. עלו, מי ששמע אותו שם את זה וסקל אותו. זה בן סורר ומורה, מספר שתיים. בתורה, אז יש לנו את אבשלום ויש את המגדף. וכמובן, כל העניינים של יש מה שנקרא ניצוצות קדושה. הרי ידוע לדוגמה, אם אנחנו ניקח היום צדיקים ענקיים בהיסטוריה של עם ישראל. שמעיה ואבטליון. שהם היו המורים של הלל ושמי, שהם מהתנאים הקדושים, הם למעשה היו הנכדים של סנחריב. סנחריב, דרך אגב, הוא היה הנכד של נבוכדנצר, מלך בבל. הרי ידוע שמהם הם ראו שהקדוש ברוך הוא הרג את סנחריב, ו-21 מיליון חיילים שלו לא הצליחו לנצח את ישראל. שהמלך חזקיהו,
אמר לקדוש ברוך הוא, אני אין לי כוח להילחם, אני לא יודע, ירושלים יש מצור 185 אלף קצינים של סנחריב. הלך לישון, אומר לו, אני עליך, קדוש ברוך הוא. תראו איך אפשר לנצח מלחמה. חזקיהו היה כל כך חזק. מה זה חזקיהו? האמונה שלו הייתה חזקה יותר מכל מי שהיה בעולם באותו זמן. הוא אמר, אני חזק ביהו, בהשם. הלך לישון, בא מלאך, הרג את כל ה-185 אלף קצינים בלילה אחד. בלי כדור אחד. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. הוא אומר, שמעיה ואבטליון, אלה נכדים של סנחריב. ניקח את רבי מאיר בעל הנס הקדוש. מי זה רבי מאיר בעל הנס? הוא נכד של נירון, הקיסר. נירון הוא אחד מהמצביעים שנשלח להרוס את ירושלים. כשהוא הגיע לירושלים, אמרו לו ברומא, תדע לך, אם אתה רוצה לדעת מה יהיה לך צ'יק צ'ק מבחינת נבואה יומית, תלך לבית מדרש בירושלים. היו חכמים, היו יודעים. ואמרו לו נירון, תלך לבית המדרש בירושלים, ומי שיוצא מבית המדרש, תשאל אותו שאלה, על מה למדתם, ומה שיגיד לך זה מה שיקרה לך. הלך נירון לירושלים, רואה איזה ילד יוצא מבית המדרש. אמר לו, מה למדתם? הוא אומר לו שמי שיבוא לפגוע בירושלים ימות. הוא כל כך פחד, הלך והתגייר, עשה תשובה, נולד לו רבי מאיר בעל הנס. רבי עקיבא, מי זה רבי עקיבא? הקדוש שהוא למעשה משה רבנו אמר עליו, הוא צריך לקבל את התורה. רבי עקיבא הוא הנכד של סיסרא. סיסרא שהלך להילחם, הרי ידוע שבספר דבורה, דבורה הייתה נביאה. והייתה מאוד חזקה. והיה מלך אז, קראו לו ברק. אבינועם, ברק בן אבינועם. והוא פחד. הוא פחד מאוד להילחם. אז הוא אמר לה, בואי איתי, דבורה. אז היא אומרת, אם אני בא איתך, אתה לא מקבל את הקרדיט, זה עליי. ובגלל שהיא באה איתו, סיסרא הפסיד, והוא ברח. לאן הוא ברח? הוא ברח לאוהל של יעל. יעל שיקרה אותו. דרך אגב, אומרים שהוא אנס אותה 7 פעמים באותו לילה. ובגלל מה שהוא עשה, היא דפקה לו יתד בראש, נכון? מפה אנחנו רואים שנשים אסור להם להילחם. נשים זה לא גברים. הקדוש ברוך הוא ברא, בראשית ברא אלוהים, כמובן, אדם וחווה. אדם ראשון לכל העניין של המלחמות, כוחות וכאלה. נשים אסור להם להילחם בכלל, לא לשים אותם בצבא. אם היה יעל, הייתה נלחמת, היה לה חרב, היה לה סכין. לא, היא לקחה יתד, אומר הזוהר הקדוש, זהו קדושתם של נשים, שהיא הרגה בכלי שלא כלי מלחמה, כי היא לא לוחמת. נשות ישראל, מי הם? קדושות. ובגלל זה יצא ממנה רבי עקיבא. יצא לה בן יוסף, יוסף התגייר, ורבי עקיבא, הנכד שלה, מסיסרא ויעל. אז זה נאמר, תבורך יעל מנשים. יעל מבורכת מכל הנשים. היא הוציאה צדיק עולם, הוא אומר שדע לך, אחד מהשבי שכתוב בתהילים שמשה עלה למרום ולקח את השבי באדם, הוא לקח, תדע לך, אומרים שזה נשמתו של רבי עקיבא ושמעון בר יוחאי, שבי ראשי תיבות שמעון בר יוחאי, ויש אומרים שהוא גם את הקדוש, שהתנא הקדוש, אחד מהחסידות, שלמעשה הוא גם כן הנשמה הבעל שם טוב. שהוא גם כן שבי. אז רואים שבאמת, מה זה גם לדוגמה, מי זה שמואל בר שילת? שמואל בר שילת, הוא אמר את הפתא, הוא היה דרך אגב אחד הרבנים הכי קדושים בבני ברק, הוא ואח שלו, הוא צאצא של המן, המן הרשע. הם ראו שמה שהקדוש ברוך הוא הרג את המן, אומרים, מה זה? המן היה מלך על 127 מדינות, יותר חזק מאחשוורוש, והלך. הם חזרו בתשובה, נהיו מורים בבני ברק. הוא כתב את מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, ושמי שנכנס אב ממעיטים בשמחה. זה הוא כתב את זה. אמרו לו, מה זה שמואל בר שילת? שמענו שמואל, מה זה שילת? אומר, שילת שיביתי השם לנגדי תמיד. זה גם כן, שוב פעם, מהמן בצדיק ענק. וכמובן, כמו שאנחנו אמרנו, בכל העניינים שמה שאנחנו פה מביאים את האישה הזאת, זאת היא הנשמה.
אשת חיל מי ימצא. אברהם אבינו עשה את האשת חיל הזה, זה היה הספד של שרה, שזכתה בנשמה הכי קדושה. מה זה שרה? שר השם. הגיעה שהיא הפכה להיות שר בשמיים. תדעו לכם ששרה הייתה יותר קדושה מאברהם. בגלל זה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, שמע בקולה. כל אשר תאמר לך, תעשה. מה זה שמע? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך שהיא הולכת להיות שרה בשמיים. שמע זה 720, זה הגיל של ההתאמות ב-127. דרך אגב, אסתר המלכה הייתה גלגול של שרה, שהיא הצילה את כל עם ישראל. אסתר, בזכות אסתר כל עם ישראל ניצל, לא בזכות מרדכי. בזכות אסתר. אסתר כמובן זה גלגול של שרה, היה לה 127 מדינות כנגד 127 שנים. נמשיך הלאה. הוא אומר שתדע לך שיהיה לך חס וחלילה אישה שנואה ואישה אהובה. וזה למעשה מה שקרה עם יעקב אבינו גם כן. יעקב אבינו הרי ידוע שהוא הלך אל בית לבן, הוא ראה את רחל. הוא ידע, רחל זאת השידוך שלו. הוא מנשק אותה ובוכה. למה הוא בכה? הוא בכה כי כאב לו מאוד שהוא לא יכול להתחתן איתה קודם כל, והיא גם כן לא תיקבר איתו במערת המכפלה. והוא ראה את לאה עצובה. כשהוא קנה את הבכורה, למה יעקב קנה את הבכורה? הוא יהודי בלב אחי, מה צריך את הבכורה? אומר, הוא קנה את הרשות להינשא לבכורה, ללאה. לאה הייתה מיועדת לעשיו. רחל ליעקב. זה מה שהסכם היה בין לבן ורבקה, הם היו אחים. אומר, זה בשבילי וזה בשבילו. והייתה לאה בוכה כל הזמן, בוכה, בוכה. היא הייתה שנואה. היא שנאה בליבה את מה שהולך להיות. היא ראתה מה, פתאום הולך להתחתן עם עשיו. כזה רשע, אני רוצה להיות כמו יעקב, כמו רחל, צדיק שיהיה לי. ובגלל שהיא הייתה נחשבת צנועה, זכתה בשש שבטים ראשונים. ודינה. ואגב, בעניין דינה, גם בה היה ניצוץ. דינה נאנסה על ידי שכם בן חמור, עם אח שמו ושם זכרו. הלכו שמעון ולוי, היו בני 13 שניהם. אחד בתחילת ה-13, אחד כבר אחרי בר מצווה. ורצחו 24 אלף ערבים. כל הכבוד. ובאמת, ממנה יצא אסנת. הקדוש ברוך הוא שלח את דינה. מי זאת דינה? היא גלגול של אבא, של סליחה, של אמא של אברהם אבינו. אמא של אברהם אבינו, אמתליה בת קרנבו, שכבה עם תרח, שהייתה בנידה. נידה זה דינה. הקדוש ברוך הוא הוציא ממנה את הקליפה של מה שנקרא הנידה, שהוא שכם בן חמור, והביא לה את אסנת. אסנת היא אם של שני האחים הכי טובים בהיסטוריה של עם ישראל. אנחנו עושים את הברכות על הבנים, נכון? כל יום שישי ברכה שהם כאפרים וכמנשה. הניצוץ של הקדושה הזאת יצא מדינה. לאה ידוע באמת, בגלל זה דרך אגב, פה כל העניין של הבכורה. הרי כתוב פה במידה שהבכור הוא הבן של השנואה. מי היה הבכור? ראובן. ראובן היה הבן של לאה. הבכור של יוסף, הוא בכור יעקב, דהיינו מרחל, כי הוא רצה את רחל בשבילו, זה היה הבכור. אבל הוא למד מפה שאפילו שיש לך בן בכור מהבן השנואה, אסור לנשל אותו מה-20%. הרי ידוע, מה זה בכור? המילה בכור, בית חף רש, זה 222 בגימטריה, כל עוד כפולה מהאות הקודמת. בית כפול 2 מאלף, חף כפול 2 מיוד, ורש כפול 2 מקוף. אז הוא מקבל 20%. עכשיו, יעקב, כשהוא חילק את הירושה שלו, דהיינו את הברכות לפני מותו, הוא אמר לראובן, בכורי אתה ראובן. אפילו שבאת מן השנואה, אתה הבכור שלי. ולכן גם כן, דרך אגב, ראובן היה מבורך בהמון המון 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 רכוש, ומה שנקרא, הוא היה משניים השבטים שהיו צריכים לשבת מחוץ לארץ, בירדן, ואז הוסיף להם יעקב את חצי מנשה. והם למעשה, מה שנקרא ראשי תיבות גרים, ג' גד ראובן מנשה, שהם מעבר לירדן. זה הדודים שלנו, יש אומרים שהם למעשה
הדרוזים, יש כאלה אומרים שהם הירדנים, יש כל מיני. בעזרת השם נדע, משיח יגיע בקרוב ונראה את הכל. הוא אומר שתדע לך, כל העניינים האלה של הבכורה, אסור לך, אפילו אם אתה לא אוהב את הבן הבכור, אתה חייב לתת לו. פה כל זה בא ללמד אותנו לא לחס וחלילה לקחת נשים שהן רק אישת יפת תואר מהחיצוניות, וחס וחלילה היא לא תתגייר כמו שצריך, והיה לך בן סורר ומורה, והוא יהיה הבכור, כל הבעיות שיכולות לבוא. ופה אנחנו מגיעים לכל העניינים של חס וחלילה, אם אנחנו עוד כמו הרי ידוע שאת הבן הסורר ומורה תלו, ורגמו אותו באבנים, והמת וצריך לבער אותו, וחס וחלילה אומר, וכי יהיה איש חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על העץ, יש מה שאמרנו חלק מהמכות בדין, זה תליה, חרב, סייף, אש. אומרים שכל העניין הזה שתולים אותו, צריך לקבור אותו צ'יק צ'ק, פחות מ-24 שעות. מפה, דרך אגב, כל העניין זה דבר מאוד, כתוב על זה אפילו שיש היום באמריקה קוראים לזה זמביז, אנשים שכאילו חיים אחרי המוות, נכנס בהם כל מיני שדים וכאלה. זה באמת קיים, כי אנחנו מחויבים לקבור את הגוף בתוך 24 שעות. כי אם לא, אלוהים ישמור מה שקורה. אז אומרים שתדע לך, צריך לקברנו ביום ההוא, כי כללת אלוהים תלוי ולא תמה על אדמתך. אומר, הוא חייב, כשהוא תלוי, הוא תמה, הוא כללה שמביא אלוהים לעולם. צריך לקבור אותו באותו זמן. דרך אגב, זה מה שלמה עשו הסורים, הסורים לאלי כהן, זכרונו לברכה. תעלו אותו הרבה זמן. הם ידעו שזה כללה לעם ישראל. זכרונו לברכה, צדיק עולם. כתוב פה, לא תראה את שור אחיך או את שיו נידחים. פה אנחנו יודעים שבאמת, כל התורה פה, כל ה-77 המצוות שמלמד אותם משה רבנו ואותנו פה, זה עניין של מה שנקרא להתכונן לראש השנה. ראש השנה זה מה שנקרא המצוות בין אדם לחברו. אין יום הכיפורים מכפר. אפילו שיש לך מישהו שאתה שונא אותו וראית שקשה, צריך לעזור לו. כשאומרים שורו, זה לא רק השור שלו למעשה, הוא נתקע עם האוטו, צריך לעצור. אפילו שאתה שונא אותו, אויב שלך, אתה חייב לעזור לו. אין כזה דבר שמישהו עושה לך משהו בלי שהקדוש ברוך הוא שלח אותם. אין כזה דבר. הוא אומר, אל תסתכל על המילה רע, אלא רע. רבי עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך. את הרע רק באהבה. תגיד תודה על הטוב ותגיד תודה על הרע. אסור לך חס וחלילה, קודם כל, לא תשנא את אחיך בלבבך. ועל הצד השני, תוכיח את עמיתך. מה זה הוכיח, תוכיח את עמיתך? גם שאתה מוכיח אותו שישאר חבר שלך, שישאר לך עמיתך. נכון? הוא אומר שתדע לך, שאפילו שאתה חס וחלילה צריך לדבר עם מישהו כזה, לשים אותו במקום, תשים אותו במין כבוד כזה, שתמיד יהיה חבר שלך, גם אחר כך. כמובן, כל מי שמאבד משהו מסוים, ואתה צריך, אתה יודע מי זה, צריך להחזיר אותו. בכל העניינים האלה שהקדוש ברוך הוא מביא פה בפרשה, זה כל העניינים של איך להתקדם ולהגיע לימים הנוראים מוכנים עם הכל הכל. וכמו שאמרנו, יש פה גם כן את כל המצווה של שילוח הקן ושעת נס וכזה. מה זה שילוח הקן? הרי כל העניין של שילוח הקן זה מצווה שהיא אחת מהמצוות שהם החוקים, שלא מבינים אותה. קודם כל זה אלוהים ישמור, איזה דבר גרוע זה לקחת, סתם לדוגמה, אתה רואה יונה יושבת בקן, אתה פתאום זורק אותה ולוקח את הביצים, מי צריך ביצים של יונה? או חס וחלילה, סתם לדוגמה, יש גוזלים, אתה מוזיז את האם ולוקח את הגוזלים. כל המצווה הזאת של שילוח הקן, הוא אומר שתדע לך, זה בעניין אשת יפת תואר. וזה, מי זאת האשת יפת תואר? זאת הנשמה שלך. ברגע שאתה עושה חטאים, אתה משלח אותה, ומי לביצים האלה? אלה החטאים שנשארים איתך. ואז אתה, יש לך רחמים על עצמך. הקדוש ברוך הוא שיש שילוח הקן, הוא מרחם על ישראל, הוא אומר, תראה,
שלחו את האמא מן הקן, את השכינה, שלחו מירושלים, השאירו שם ביצים שבורות. כל העניינים של שילוח הקן זה למעשה קודש קודשים. היום הרבה אנשים לא מבינים מה זה. קודם כל, אם יש לך יונה בגינה, זה כבר לא... אסור לך לעשות את זה, כי זה לא מקום שבאקראי. זה לא מקום שפתאום, אתה יודע, הולך בדרך וראית. כי יקרה, יקרה במקרה כאילו. הרבה אנשים עושים שטויות וטעויות. גם כן, היום אין בית מקדש, אין בית דין. כל העניין של שילוח הקן זה לצדיקים גמורים בלבד. לא כל ארכי פרחי חושב שעכשיו למען יריחון ימיך. לא. צריך להבין את קדושת המצווה הזאת. הוא אומר, אפילו שאתה לא מבין, יש מצוות שצריך לעשות. הזוהר הקדוש אומר, הוא מחייב את הצדיקים לעשות את זה. הזוהר אומר, כי הצדיקים, ברגע שהם עושים את זה, הם מבינים את עוגמת הציפור, את עוגמת האם, את עוגמת השכינה. ואז הם מזכים את הרבים להיות יותר חזקים ומלמדים, ואז ככה מחזקים את העולם כולו. כמו כן, אנחנו רואים פה הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו על כל עניין קדושת בנות ישראל. במידה וחס וחלילה יוצא בחורה לא בצניעות, ומישהו ראה אותה ואנס אותה, אלוהים ישמור. אם היא לא צעקה בעיר, היא צריכה למות. אבל אם היא לדוגמה במקום שבין ערים וזה קרה לה, והיא לא, אם היא הייתה ארוסה, צריך להרוג את הבן אדם הזה, ואם לא ארוסה, הוא צריך להתחתן איתה. כל העניינים זה הכל לשמור על קדושת הנישואין, קדושת בן המלך ובת המלך. אנחנו היום מאוד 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 מצב מאוד ירוד. לצערנו הרב, רואים כל בנות ישראל עם חצי ערומות בכל המקומות וכל הזה, למה? למה? נשים ובנות ואחיות וכל הזבל הזה והשטויות, כל הגויים מסתכלים, מחטיאות הרבים, זה מצב כל כך מסוכן. תוציאו את הילדים שלכם מכל העניינים האלה, תוציאו את זה, תבקרו את הזה, תראו שהם לא עושים שטויות. כל אנחנו רואים בפרשה הזאת את חשיבות, כתוב פה אפילו הנערה בלי ה'. בתורה כל פעם שכתוב הנערה בלי ה', צערנו רב, זה נערות בלי צניעות, כי נערה זה עם ה', נערה זה נערת השם, בתולה בת השם. צריך להביא את הקודש של עמה, של בנות ישראל. וכמובן אנחנו רואים שאפילו פה התורה שמה סייג לכל העניינים של הנבזות והתועבה. כתוב שהגבר לא ילבש בגדי נשים ונשים לא ילבשו בגדי גבר. למה? זה הסייג שאפילו לא תקרב לכיוון הזה. וזה אנחנו צריכים ממש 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 להבין, זה תועבת הגויים קוראים לזה. ואומר על זה גם כן, כתוב פה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל אדוני גם דור עשירי עד עולם. הרי ידוע, הייתה מחלוקת בגמרא, הרי מי זה בועז? בועז איש סנהדרין, אומרים שהוא היה ראש הסנהדרין, והוא למעשה התחתן עם רות, והוא הביא פה את מה שהתורה אומרת. הוא אומר, כתוב בתורה, לא יבוא עמוני ומואבי, בעניין זכר. אי אפשר להתחתן עם גבר, אישה יהודיה לא יכולה, אפילו שיתגייר 100 פעמים, אין, לא עמוני ולא מואבי. אבל מואביה מותר. וכמובן, למה? כי לא קידמוך בלחם ומים, כי הם היו כפויי טובה. הרי מי זה מואב? משה רבנו גדל איתם. יתרו, נכון? כל העניין של המואבים. עזר להם, נתן להם, חיזק אותם, שמר עליהם, גייר אותם. כשהם באו להיכנס לארץ, לא נתנו להם לעבור. זה כבר דור אחר. משם, דרך אגב, כל העניין של מה שנקרא פרשת בלק. בלק מלך מואב. שהוא אחד, הנכד של יתרו, לא היה לו כבוד למשה. כמובן, הקדוש ברוך הוא הרג אותו ואת בלעם, עם שמם ושם זכרם. הוא אומר שתדע לך, הנה פה, בצאת מצרים, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור מפתור ארם נהריים. הוא מזכיר פה, דרך אגב, למה ארם נהריים? אברהם אבינו עזב את אור כסדים, עבר דרך ארם נהריים, עד שהגיע לאן? לחברון,
מה זה חברון? חרן בו. כל מי שיצא מחרן והתגייר, אברהם אבינו, גייר הרבה אנשים. זהו מה שנקרא פתח העולם, שני פתחים לגן העדן, זה מערת המכפלה והר המוריה. הוא אומר שתדע לך שכל מה שהקדוש הוא כתב פה זה להבין לך שאפילו שהם היו, באו לקלל אותך ולהרוג אותך, הרי ידוע שפרשת בלק זה המאורע היחידי, היחידי בהיסטוריה של עם ישראל בתורה שאף אחד לא ידע. אפילו משה לא ידע, כל הסנהדרין לא ידעו. זה אומרים שבלעם ובלק היו מה שנקרא בהרי מואב, שזה הרי ירדן, וכל העם למטה בערבות מואב מול ערבות יריחו, והם עושים זבחים ומקללים, לא יוצא כלום, אף אחד לא ידע. אנשי כנסת הגדולה בזמנו, בזמן הגאונים, רבי סעדיה הגאון ואפילו עזרא הסופר לפני כן, רצו להכניס את כל הפרשה הזאת שיהיה חלק משמע ישראל, כי זה אנחנו מכסים את העיניים, כשאנחנו לא רואים הקדוש ברוך הוא משגיח תמיד, אבל בגלל טרחת הציבור יותר מדי ארוך הוציאו את זה, אבל במקור זה היה חלק משמע ישראל. הוא אומר, תדע לך פה הקדוש ברוך הוא, למרות שהם רצו לעשות כללה, הביא עליך ברכה. למה? כי אהבך אדוני אלוהיך. כשאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, הוא אוהב אותנו בחזרה. לכן אנחנו אומרים שכל העניין זה ואהבת את השם אלוקיך, לאהוב אותו, כי דרך השם אנחנו נקבל את כל ההצלחה. וכמובן אנחנו פה רואים שלא תתעב אדומי כי אחיך הוא. הרי מי זה האדום? זה עשיו, יעקב ועשיו האחים הם. אלה האדומים, זה הנוצרים של היום. יש נוצרים טובים, אבנג'ליסטים כאלה, שעוזרים לעם ישראל יותר מכולם. יותר מהממשלה של עם ישראל הם עוזרים לעם ישראל. היהודים הדתיים, תדעו לכם, הם יותר עוזרים. היום הממשלה נותנת לעבאס וטיבי וכל אלה, כמו שאמרנו, 53 מיליארד שקלים, ולחרדים מיליארד. הקדוש אומר, אוקיי, תפדל, אתם רוצים לעזור לילדים שלי, תעזרו לאויבים שלכם והם יארגו אתכם. זה מה שהם יעשו לכם, חכו ותראו. אין אמונה בערבים, אין אמונה. הקדוש אומר, מוקש הוא לכם, אנחנו מחויבים להרוג את שבע העמים האלה. החיתי, האמורי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי. מה זה החיתי? מה זה היבוסי? צריך להביס את היבוסי. החית, להפחיד אותו. חטא וטף, זה חטא פחד. הגרגשי, לגרש אותו. נכון? כל השבטים האלה, הערבים שהם המתנחלים בארץ ישראל, הם, אנחנו מחויבים להעיף אותם מארץ, לא לתת להם עוד אדמות. גנץ, אלוהים ישמור, כחול ולבן, כולו חול והוא לבן, כאילו לבן הנבל. נותן עכשיו בנייה בשטח C לבנות עוד ביהודה ושומרון, במקום שיבנו של בתים של יהודים. זה כל עניין ימי משיח, לא לדאוג. וכמובן, אנחנו יודעים שבאמת, הקדוש ברוך הוא אומר, אפילו כשאתה בונה עיר או מחנה, צריך לשים את השירותים מחוץ. איזה תורה יש לנו. אפילו ללכת לשירותים, התורה מטפלת בזה. יתד, מה זה לתת יתד? זה לחסות את הצועה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני תמיד נמצא במחניכם, נכון? וכאמור, כשממש תלך לשירותים, תלך מחוץ למחנה, ויתד תהיה לך. מה זה אומר יתד? זה כאילו לעשות כמו עת כזה, לחסות, וחפרת בה ושבת וכיסית את צועתך. דרך אגב, פה הגמרא אומרת, אפשר ללמוד מהחתול איך להתנהג כמו בן אדם. החתול הולכת, עושה את צרכיה ומחסה, נכון? הוא אומר, זה חלק מהמצווה פה בתורה הזאת. למה? כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. הקדוש ברוך הוא הולך איתנו, והוא תמיד תמיד איתנו, ואנחנו צריכים לשמור את עצמנו בתוכנו, נקיים, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוכנו, בכל אחד ואחד איתנו, הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, שתדע לך, כל העניין של הניקיון הפנימי, זה גם כן ניקיון חיצוני. כשבן אדם נקי מבפנים, הוא נקי מבחוץ, לא בהכרח מהצד השני. בן אדם יכול לראות נקי בחוץ, אל תסתכל בקנקן, אלא מה שבתוכו. יש קנקן ישן עם דברים חדשים, ויש קנקן חדש עם דברים ישנים. צריך להבין את תכולת האדם, שהוא למעשה התכלית. מה זה תכלית? תורה בהתחלה, תורה בסוף, וכלי באמצע.
תהיה כלי שהוא כהן לוי ישראל, תדע את כל ההלכות, תלמד כל מה שצריך, ונשלמה פרים שפתנו, זה כל העניין. עכשיו פה הקדוש ברוך הוא אומר דבר אדיר, לא תהיה קדשה מבנות ישראל, ולא יהיה קדש מבני ישראל. מה זה קדשה וקדש? חז וחלילה, זנות. הרי המילה קדושה זה עם וו, וו של השם, זה קודש קודשים. ברגע שאישה מוציאה את הוו והיא הופכת להיות קדשה, מות ומת, אלוהים ישמו. הוא אומר שתדע לך, אנשים האלה זה חז וחלילה מיטה. ואומר, לדוגמה לזה, לא תביא את נן זונה ומחיר כלב בית אדוני אלוהיך. הרי ידוע שבאמת, כשאנחנו מביאים מעשרות ומתנות וצדקה לבית המקדש או למשכן או לבית כנסת, היו אז פעמים אומרים כאלה, אני הולך עכשיו לזונה, ובמקום ללכת לשלם לה, אני אקח את הצדקה הזאת ואני אתן לבית כנסת. אסור. או בן אדם אומר, יש לי כלב, אני מכור אותו ואני אקנה כבש ונביא לבית המקדש. אסור. אין כאלה דברים. אין. אסור. וכמובן, כל העניינים שמי שנודר נדר צריך לשלם את זה, לא לאחר. אומר שתדע לך, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלול, בעזרת השם, אפשר לעשות התארת נדרים. ואומר הזוהר הקדוש, כשבן אדם אומר משהו שיוצא מפיו, דבר האלוהים הם, דברי אלוהים חיים, כי הקדוש יכול לדעת הכוח לדבר. אם אתה רוצה לעשות משהו, תמיד, תמיד תגיד בלי נדר. אפילו אם שאתה לא רוצה, תגיד, אם אצל אני אבוא מחר לעזור לך, תגיד בלי נדר. כי אם אתה אומר, אני בא לעזור לך מחר ואתה לא מגיע, זה נדר. אתה צריך לעשות התרת נדרים עליו. וכמובן, כמובן, כמובן, חשוב, חשוב מאוד, שמי שנודר ולתת ולעשות, שייתן. אל תפחד. מה שנתנת לצדקה, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאג. זה הדבר היחידי שאתה יכול לבדוק אותי. בכל התורה כולה, רק דבר אחד השם אומר, תבדקו אותי. תנו צדקה ונראה מה יקרה. וכמובן, מוצא ששפתיך תשמור. חשוב, חשוב מאוד לא להגיד דברים שהם למעשה, חז וחלילה, לא טובים. כי כל מה שיוצא מן הפה, והיה עקב תשמעו, אתם עוד תשמעו את זה, ברגע שתעמדו מול בית דין שלמעלה, כל מה שאמרתם נשמע, כל מה שראיתם תראו. ובאמת, אנחנו יודעים שבאמת, יש בגמרא, במסכת סנהדרין, צדיק ח', כתוב שיהושע בן לוי, שהוא היה אחד מהעשרה שנכנסו לגן עדן, ראה את אליהו הנביא. אני אומר לו, מתי המשיח בא? אליהו הנביא אומר לו, מה אתה שואל אותי? תשאל אותו. הוא אומר לו, מה אני שאל אותו? איפה הוא? הוא אומר לו, הולך בשער של רומי, והוא שם עם כל החולים. ותראה אותו שהוא לא, הוא מוריד את התחבושות ולא שם עוד תחבושות. תשאל אותו, מה אתה שואל אותי? הלך רבי יהושע, ראה אותו, אומר לו, שלום רבי ומורי. אמר לו המשיח, שלום יהושע בן לוי. אומר לו, יהושע בן לוי, מתי תבוא? אומר לו, היום המשיח. יהושע הלך מבסוד, היום, הולך אומר לכולם, היום המשיח בא. המשיח לא מגיע, הלך לאליהו הנביא ומתלונן. אומר לו אליהו הנביא, אתה לא שמעת, אומר לך היום, וברכת, עוד לא שמעת את סוף המשפט. היום, אם בקולי תשמעו, אם תשמעו בקולי, המשיח יבוא היום. אם עם ישראל שומר שבת כולם, כמו שאמרנו, אני אמרתי את זה פעם שעברה, ואנחנו שוב פעם, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלול, זה חודש הרחמים והסליחות. אם אנחנו משכנעים את אחינו, שהם למעשה עכשיו מה שנקרא בצד השמאלי, שיבואו וישמרו שבת, משיח מגיע. ואנחנו יודעים שכל העניין הזה של חז וחלילה, אנחנו צריכים תמיד להבין את בתורה כתוב שצריך לעשות מעקה. כל העניין של המעקה הזה זה להשים סייג לתורה, סייג לחטאים. אנחנו צריכים לשים גדר. אנחנו פה בתורה, יש הרבה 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 פעמים שאנחנו עושים גדרות פה. כמו שאמרנו, לא ללבוש בגדים של נשים ונשים, זה כל לעשות את הגדר לפני חז וחלילה שלא יהיו מעשה תועבה וסדום ועמורה ודברים כאלה. זה הסייג הזה. אפילו רק להתחיל בבגדים שלא להתקרב לזה על אחת כמה וכמה. וכמובן, אומרים שכל העניין שאנחנו צריכים להבין, שאנחנו שמים מעקה, כתוב ועשית מעקה לגגך, מה זה המילה גגך?
גגחה גימטריה 26. גימל גימל חף. הקדוש ברוך הוא צריך תמיד להיות איתך. שיביתי אדוני לנגדי תמיד. כי מימיני בא לימות. ברגע שיש לנו את הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא נופלים. לא נופלים. מי שבאמת באמת מבין שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו בכל רגע ורגע, הוא לעולם לא עשה חטא, לא עוון ולא פשע. תאר לך, יש לך מצלמה עליך כל הזמן. כל הזמן יש מצלמה עליך או עלייך. כולם רואים הכל. מה תעשו? זה ככה בדיוק. ככה בדיוק. היום הכל, אנחנו רק מבינים את זה. היום רואים את זה, מצלמות בכל מקום, ופה מוצאים לך, אתה הולך ברחוב, אתה הולך באוטובוס, אתה נוסע פה, נוסע שם. שעליך מצלמות בכל מקום. זה למעשה כבר קיים לפני כן, מבריאת העולם. וכל העניינים האלה של המעקז, למעשה, להבין שבאמת כל המעקה הזה, אומרים חז"ל, יש פתגם שאומר בגמרא, הרהורי עבירה קשים מעבירה. מה זה הרהורי עבירה קשים מעבירה? המחשבה היא יותר קשה מהחטא עצמו, מעבירה. למה? על עבירה עושים תשובה. מחשבה לא עושים תשובה. חשבת, אתה אומר, טוב, רק חשבתי, לא עשיתי. אבל אומרים חז"ל, שתדע לך, מה זה המילים הרהורי עבירה קשים מעבירה? ראשי תיבות מעקה. אפילו אל תחשוב. אומרים, כל מי שמסתכל, סופו שיחטא. והיו עיניך רואות את מוריך. אתה צריך לראות את הפחד של השם מול העיניים שלך. המורה זה מהמורה שמיים. נכון? מה זה בן סורר ומורה? שאין לו פחד מהשם. הורגים אותו לפני שהוא עשה פשע. למה? כי הוא יעשה פשע. זה רק עניין של זמן. וכמובן, אנחנו נסיים עם כל העניין של עמלק. כתוב שמחה את זכר עמלק. לא תחוס עליו. אסור, אסור, אסור. כל העניין של עמלק, מה זה עמלק? עמלק זה עם מועל לא קדוש. אנחנו מביאים עמלק עלינו. התורה ציוותה אותנו למחות את זכר העמלק, גם את העמלק, העם שהוא בא לנו מכל העמים היום. פעם זה ליד מצרים, פעם זה מהשואה, פעם זה הרוסים, פעם זה הפרסים, פעם זה הביזנטים, פעם זה היוונים, פעם זה הרומאים. זה אנחנו. ברגע שאנחנו לא מוחים את העמלק מתוכנו, אנחנו נותנים לו את הכוח. אומר מחה את זכר העמלק ממך. ברגע שאתה מוחה אותו מבפנים, הוא כבר לא מגיע מבחוץ. אין כזה דבר. בגלל זה שאול איבד את המלוכה. העמלקים זה העם, שהעם היחידי שיש לו כישופים שיכולים, למה צריך להרוג את כל הכבשים, את כל הבהם? אסור להשאיר כלום, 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 כלום. הם עושים כישוף והופכים להיות כבש. אתה נלחם עם חייל, פתאום בורח, יוצא כבש. אתה לא, יש לך רחמים על הכבש. אלה העמלקים. מתעתעים בך, ואלה ככה היום יש עמלקים בארץ. בוא, אנחנו אוהבים, בוא נעשה ממשלת אחדות לאומית נגד התורה. בוא נעשה אחדות נגד. אחדות נגד התורה, אחדות נגד ירושלים הקדושה, אחדות נגד ישראל הקדושה. צריך להיזהר, זה העמלק שבתוכנו. ואל תדאגו, בעזרת השם, אנחנו רואים, והרבה הרבה אנשים עכשיו, יש להם פחד. כי גם מבפנים וגם מבחוץ, יש אויבים. אך כתוב, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. תחרישון בתורה ואני ילחם לכם. אז בעזרת השם, חשוב מאוד, למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, תדע לך, לך מכל אויביך מסביב בארץ, אשר אדוני נותן לך נחלה לרשתה. זה הארץ שלך, ארץ ישראל, רק לעם היהודי, לא לאף אחד אחר. זה מורשת תהילת יעקב. יעקב אבינו הביא את 12 השבטים. היו יעקב בהתחלה וחזר כישראל. הוא אומר, אני אתן לך את זה, אבל אתה רוצה להישאר שם? תמחה את זכר עמלק. אז בעזרת השם, שנזכה
נזכה, נזכה, נזכה תמיד, תמיד להיות קרובים לקדוש ברוך הוא. במיוחד עכשיו באלול, שהוא מה שנקרא חודש הרחמים והסליחות. דרך אגב, את הסליחות זה דבר שהוא לא התחיל אדם עשה סליחות, ובעזרת השם כולם עשו סליחות. אפילו משה, כשהוא עשה, אמר, לא, הקדוש ברוך הוא, סלחתי כדבריך. היהודים בפרס ומדי, נכון, עשו סליחות 3 ימים. אסתר אמרה להם, תחליפו את הבגדים, שבו על הרצפה, תצומו, תצעקו, תבכו, תעשו סליחות. אנחנו עכשיו בזמן הסליחות, צריך ממש ממש לזכות אותנו, שנגיע לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה, שנהיה מה שנקרא כבני מרום, שנגיע אליו בגובה הכי גדול שיכול להיות, והכי גבוה שיכול להיות, שנזכה בעזרת השם לשנה טובה, חדשה, בלי שום קורונה, בלי שום בטיח, ישועות, ימי משיח בעזרת השם. אז שוב פעם אני רוצה להקדיש את השיעור הזה בעזרת השם לרפואת אורי אור בן ענת ולעילוי נשמת הבחור הצדיק שנפטר פה בסן דיאגו, אדון מויאל ניסים בן רבי אברהם. דרך אגב, אבא שלו, זכרונו לברכה, רבי אברהם ממרוקו, כשהם עלו לעכו, הוא פתח בית כנסת, קוראים לו בית אברהם, מגן אברהם, סליחה. ומספרים עליו, הוא היה כזה מרוקאי טוב, אפילו שהוא היה בית כנסת והיה לו מניין, היה יוצא ומביא אנשים, שוב פעם, אפילו שיש לו כבר מניין, מביא אותם מהרחוב, מזכה אותם. אז הבן שלו זכור וברכה בגן עדן תהיה נשמתו, ורפואה שלמה לאליהו בן אביבה, בת שבע, בת עזיזה, ענת בת זיזל, פלורי בת רחל, קרן בת אליזה, שולמית בת ציפורה, יונתן בן אורלי, פנחס בן רחל, יצחק בן אלה, משה בן מרסל, ובעזרת השם לכל חולי עמך ישראל, אל נערפן להם, אל נערפן להם, אל נערפן. תודה רבה, אני יד התלמיד, יורם דהן פה בכולל ברוך אהבת ישראל, בבקשה, תעבירו את השיעור לכולם, נשמח מאוד, תודה רבה, ונתראה מחר בעזרת השם.